Lebanon, fiat midbar Mitzrayim, umin hayam hagadol ad levohara. הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שוננו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה, ועטרת ניצחון ויעטרם. ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם להילחם לכם. Oh, shit.